שלום על ישראל בן אהרן. בית הכנסת נקרא שלום על ישראל ביריחו, סליחה. עוד פעם מההתחלה. ברוכים הבאים בית הכנסת שלום על ישראל ביריחו. השם של בית הכנסת לקוח מתוך הכתובת שנמצאת כאן, מתחת למדליון, שלום על ישראל. אנחנו נראה את זה אחרי זה בצורה מפורטת יותר. סיפור הגילוי די בקצרה. ערבי פה מיריחו חורש את השטח שלו, מגלה ככה כמה אבני פסיפס, מדווח על זה לשלטונות. אנחנו מדברים על שנות ה-20, שנות ה-30, מי ששולט כאן זה הבריטים. הבריטים מבינים את העניין, סוגרים את העסק, מאפשרים לבן אדם לבנות קומה אחת ועל זה קומה נוספת, ועל ידי כך משתמר לנו כאן בית הכנסת. מה יש לנו כאן? נתחיל במתאר הכללי, נרד אחרי זה לכמה נקודות שיש כאן בפנים, ואחרי זה ננסה לעמוד גם על המשמעויות שלהם, שאני באמצע מחקר גדול מאוד של כל העניין, ועד עכשיו גיליתי לדעתי רק חלק. יש פה עוד הרבה ככה, לא אגיד סודות, אבל הרבה דברים שאנחנו במבט של איזה 1,200-1,300 שנה קדימה עוד לא עמדנו עליהם. מה יש לנו כאן? יש לנו כאן מסגרת של מבנה שהקירות, גם הקיר הצפוני, גם הקיר הדרומי, גם הקיר המזרחי, גם המערבי, האזימות כאן הוא 250, זאת אומרת זה לא בדיוק דרומה, אבל לענייננו זה פחות משנה. אנחנו לכיוונים נתייחס כמו שהזכרתי, והקירות האלה הם הקירות החיצוניים של המבנה. למבנה הייתה תקרה, והתקרה נסמכה על 4 עמודים. אחד שאת הבסיס שלו רואים פה, 2 הבסיס פה, זה כמובן מעין שחזור, 3 ו-4, אותו דבר בצד השני. מי שנמצא שם מאחורה בכניסה יכול לראות שצמוד לגדר שוכבת חוליה של עמוד עגול. העמוד העגול הזה נמצא ממש בכניסה כאן בצד ימין של הנכנס. כנראה שאנחנו צריכים לשחזר, 2 עמודים עומדים בכניסה, אחד מימין, אחד משמאל. נכנסים פנימה לתוך בית הכנסת, בית הכנסת מקבל צורה של בזיליקה, הווה אומר אולם תווך גדול, ושתי סתראות, 2 אולמות צדדיים שהם צרים יותר, ומי שמסתכל יפה דרומה מגלה שיש איזושהי בימה, התרוממות כזאת של האבנים, חלק משוחזר, אבל בעיקרון מצאו פה, וגם מצאו את הקירות. הקיר כאן הוא באמת הקיר הדרומי, אבל הייתה לו נישה, מעין אפסיס כזה שפונה פחות או יותר דרומה, שגם נותן כיוון וגם אפשר להניח שם כל מיני דברים. אתם שמים לב שאני הולך בזהירות, כי אני יכול לבוא ולהגיד ארון קודש, אבל כרגע אני עוד לא אומר את זה. מה יש לנו בפנים? מה שיש בפנים זה רצפת פסיפס שהשתמרה רובה הגדול בשלמותה, ויש בה הרבה מאוד איתורים גיאומטריים. אין לנו דמויות אדם, מעט מאוד דמויות של או איתורים של צמחים, אין דמויות אדם, אין בעלי חיים, הרוב גיאומטרי. בחדר המערבי יש לנו את האיתור הגיאומטרי הזה שרץ לכל האורך, בחדר המזרחי אותו דבר, אין בהם משהו מיוחד. אנחנו מכירים דוגמאות כאלה כמו שיש כאן וכאן בהרבה מאוד מקומות. כשאנחנו נכנסים לאולם המרכזי, או בין האולמות הצדדים למרכזיים, קודם כל ישנה רצועה של איתורים גיאומטריים, שבתוך הרצועה הזאת קבועים העמודים. אז יש הבדל באיתורים בין חלק לחלק. מי שרוצה לבוא ולתלות בזה כל מיני משמעויות, אני חושב שקצת מרחיק לכת. בעולם העתיק היה פחד מפני החלל הריק בכלל, ובציורים, איתורים, פסיפסים וכו' בפרט. ולכן כל מיני שטחים ריקים מילאו אותם בכל מיני דברים, כדי שזה לא יהיה ריק. ולא תמיד לכל מילוי כזה, בוודאי אם הוא איתור גיאומטרי, יש משמעות לדעתי, לא בצבע ולא בצורה ולא במספר הריבועים והעיגולים ודברים כאלה. כשאנחנו נכנסים פנימה, כשאנחנו מחפשים פנימה בגדול, אנחנו מדברים על 3 שטיחים במרכאות. שטיח אחד הוא השטיח של הכניסה
שיש בו כתובת שאני כרגע עומד עליה ותכף אנחנו נפרט אותה. בצד אחד יש איתור, בצד שני יש איתור. שני האיתורים האלה הם היחידים שיש בהם איתורים מן הצומח. אפשר לראות כאן, תכף אנחנו נשפוך מים אשכול של ענבים, אפשר לראות כאן כמה דברים, כנראה רימון, אולי אתרוג, זה מה שיש לנו כאן. זה נקרא לזה השטיח הראשון. השטיח השני הוא שטיח גיאומטרי לחלוטין, ריבועים, עיגולים, כל מיני מאוינים שבאמצע, זה השטיח השני, ועכשיו אנחנו מגיעים לשטיח השלישי שהוא גדול והמרכזי, שהוא הולך יחסית על שטח גדול יותר משני השטחים האלה, שני השטיחים האלה יחד, ובתוכו יש לנו שני דברים. הדבר הבולט והדבר שככה הכי צועק ומהווה למעשה את סמל בית הכנסת, זה מדליון, תכף אנחנו גם את זה נסמן בצורה ברורה יותר, מדליון, מנורה, לולה ותרוג והכתובת שלום על ישראל שנותנת את השם בבית הכנסת, וזה הפך להיות, כפי שאמרנו, הסמל, זה הדבר הראשון שנכנסים, רואים את העיגול הזה ככה בתור האמצע המרכז, ומעליו יש איזשהו משהו, אני חושב שזה ארון, שיש לו איזה חצי עיגול מעליו, ויש לו ארבע רגליים פה למטה, תכף אנחנו נפרט את זה, והכיוון באופן כללי מאוד, הוא גם דרום וגם לירושלים. עוד פעם, אמרנו, הכיוונים הם לא מדויקים, מילה אחת לגבי הכיוונים. אני חושב שזה שהכיוון הוא לא לירושלים, ובשלב הזה, אם אנחנו מדברים כאן על בית כנסת שהוא יחסית מאוחר, רוב בתי הכנסת שאנחנו מכירים מתחלקים בגדול לשתי קבוצות, או לשלוש קבוצות נגיד. קבוצה אחת זה בתי הכנסת מימי בית שני, מזמן הבית, זאת אומרת זמנם בערך עד 70 לספירה. קבוצה אחרת של בתי כנסת נותנת לנו את המאה השנייה, השלישית, עכשיו במחקר יש כל הזמן תזוזות בעניין, ובגדול אנחנו מדברים על הקבוצה המאוחרת יותר שהם מאות חמישית, שישית, סוף התקופה הביזנטית, בתי הכנסת הגדולים עם הפספסים שאנחנו מכירים. בית הכנסת הזה קרוב לוודאי, אני תומך בשיטה שבאה ואומרת, המטבעות שנמצאו כאן מהתקופה המוסלמית הקדומה, באות ואומרות לנו, בית הכנסת הזה נבנה, הוקם, אחרי שהשלטון הנוצרי הביזנטי עזב את הארץ, ומי שהגיעו הנה זה המוסלמים. זה מסביר לי כמה דברים, זה מסביר לי למה אין פה דמויות אדם ודמויות בעלי חיים, בשונה מבית הכנסת הקדום יותר מהתקופה הביזנטית בנהרן שנגיע אליו בהמשך, שהוא מלא בהרבה מאוד דמויות אדם ודמויות של בעלי חיים, דבר שכאן אין בכלל. אני לא חושב שהקהילות הן שונות לחלוטין, אני חושב שהקהילות הן אותן קהילות, בהפרש של איקס שנים ביניהם, אבל הרוח המנשבת מסביב היא אחרת. אני חוזר חזרה הנה לגבי הכיוון. אני חושב שכשבונים בית כנסת, השאלה הגדולה היא גם היום דרך אגב. האם אני מנצל את כל המגרש שיש לי, ואז יש לי מגרש גדול, אני יכול לבנות בו מבנה גדול, אני יכול לבנות בית כנסת שנכנסים אליו הרבה אנשים. או שאני מדייק מאוד מאוד, ואני לוקח מצפן, ואני בונה את בית הכנסת בדיוק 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 לכיוון ירושלים, וכפי שאמרנו, בשלב הזה כבר בתי הכנסת, גם הביזנטים, אבל המאוחרים שבהם כבר פונים לכיוון ירושלים, אם אני בונה את בית כנסת בדיוק בדיוק לכיוון ירושלים, אין לי ברירה ואני חייב להקטין אותו. והוא לא תופס לי את כל המגרש, ועל ידי כך אני מקבל בית כנסת קטן יותר. ואני חושב שאנשים לאורך כל השנים העדיפו לבנות משהו גדול, משהו מפואר, משהו שייתן מענה לקהילה, וויתרו על הכיוון המדויק לירושלים, נסמכו על ובלבד שיכוון ליבו, או בשעת התפילה אתה טיפה זז ימינה או שמאלה, והכל בסדר. תח סוגיים חברים, גם היום אנחנו יכולים להסתובב ולראות בית כנסת אחד פונה לירושלים ככה, בפינה השנייה של הרחוב, בית הכנסת פונה לירושלים ככה, וירושלים לא פה ולא פה אלא פה. למה? כי רציתי לנצל את המגרש כמה שיותר, אני חושב שכאן אותו דבר. מה יש לנו כאן, ועכשיו אני מבקש שנעבור לפרטים. הדבר הראשון שיש כאן זה כתובת גדולה מאוד, אבל משני הצדדים של הכתובת ישנם שני איתורים קטנים. אני מעדיף להתחיל בפחות חשוב ובשולי, נקרא לזה כך, וזה באיתורים. יש כאן איתור אחד, סימן שאלה מהו, אבל בגדול כנראה מדובר. חברים יקרים, מתי יצא לכם פעם אחרונה ביום שישי
לשטוף רצפה של בית כנסת, אני יודע, 1200, 1300 שנה. רב, אין ספק שהסוף הזה אנחנו נסיים אצלי בבית. אז מה שיש לנו כאן זה איזשהו מתקן, כלי, משהו, שממנו יוצאים ענפים. בקצה של הענפים אולי אפשר לראות כאן רימון, ואולי אפשר לראות כאן את רוג, אפילו עם הגרטל הקטן הזה באמצע. הרבה פעמים האתרוגים באים לידי ביטוי באומנות בצורה כזו. זה איתור אחד. האיתור השני הוא איתור שכולל שוב איזה סל במרכז. סל כזה במרכז, זה מה שנשאר ממנו, ממנו יוצאות זמורות, ואני אומר זמורות כי מה שיש לנו כאן זה אשכול יפה מאוד של ענבים, כנראה היה כזה דבר גם בצד השני. אם אני מודד כאן את את הקווים בצורה מדויקת, אז הגודל של האשכול השני היה כנראה קצת יותר קטן, אבל זה פחות עקרוני. אז זה משני הצדדים. נקודה חשובה, נכנסים לבית הכנסת כך, שני האיתורים האלה לא פונים אליי, אלא הם פונים פנימה. זאת אומרת, אני אראה את האיתורים בצורה נכונה, ברורה, לכיוון שלי, כשאני אצא מבית הכנסת. מה יש כשאני נכנס לבית הכנסת? כשאני נכנס לבית הכנסת, יש לי כאן כתובת, ופה אני אבקש מה, לא יודע, הצעיר ביותר. מי פה הצעיר ביותר? האחר חריאל, ברוך חריאל. ברוך חריאל. ברוך. ברוך. בוא, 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 נעשה לך כבוד. תבוא ליד מאיר. בוא, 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 הנה. מה כתוב? בוא, בוא. דלת חף יוד רש. דחיר, זכור. למעשה היה פה עוד יוד ונון, דחירין, ופה יש לנו את העוד בית, דחירין לטב. שזה מעין כותרת. הלאה. קורה? יהווה, יהיה. דלת, חף, רש. דיכרון הון לתו, יהיה זיכרונם לתו. קול, כהלה. קול, כהלה, קדישה. ריש בית יוד היי. רבייה, אתה אמרת הרב רבייה, בלבלת את כולם. רבייה הוא זה, הוא, אתה מאשר את מה שאני קורא, הבנתי. רבייה הוא זה אוריה, אנחנו רגילים רב רבייה הוא זה איריה, רב רבייה הוא זה איריה, חברים, ביקום פורקן, זה נוסח בבל, זה הארמית הבבלית. אנחנו לא בבבל, אנחנו בארץ ישראל. בארץ ישראל אומרים רבייה וזה אוריה. כל קהל הקדישה, הגדולים והקטנים, דסייע שעזר, יתהון שעזר אותם, מלכי דאלמה, מלך העולם, והתחזקון ועבדון פסיפסה. והתחזקו ועשו את הפסיפס, התחזקו, דיון שלם, האם התחזקו זה התחזקו, או שזה התנדבו וכולי, כנראה שזה התנדבו. ועשו את הפסיפס. עד כאן, תודה לכולם, לכל אנשי הקהילה, קהל הקדישה, הגדולים והקטנים. אין הבדל, בנערינו ובזקננו. אבל פה באה עכשיו בקשה קדימה. דידע שמתהון. מי שיודע את שמותיהם, ודבני הון, זאת אומרת, הבנים שלהם, ודאנשי בתיהון, מה זה אנשי בתיהון? אנשי בתיהם זה התרגום המילולי, אבל מה המשמעות אחרי שאמרתי? נשותיהם וכנראה בנותיהם. בסדר? כולם, הגדולים והקטנים, הבנים ואנשי בתיהם, אין ביתו אלא אשתו, והכוונה היא כנראה גם לבנות, יכתוב יתהון, יכתוב אותם, הלאה, בספר חיי, בספר חיים, עם כל צדיקאיה, עכשיו הסיומת, חברין,
לכל ישראל, נשאר מקום לאלה שתיים, שלוש מילים, אמן, שלום, סלע וכו'. קיצור של דבר יש לנו כתובת שמקבלת את פני כל מי שנכנס לבית הכנסת בשפה שאנחנו יכולים לקרוא אותה אז והיא מובנת לכולם בארמית, ואנחנו יכולים לקרוא אותה היום כי האותיות הם, האותיות הם אותם אותיות, והנעליים, הנעליים, הנעליים, הנעליים. אני אגיד לכם מה הנעליים, כי מי שרואה פה מישהו שהולך כאן מנעליים, אז עכשיו מפחדים עוד ממני שאני אתן לו על הראש, אבל בפעם הבאה שתגיעו הנה ואני לא יהיה פה, אז ראיתם אחד מנעליים, הלכו עם נעליים תוך פעמיים הלך הפסיפס. לכן אני, קיצורו של דבר, הכתובת הזאת מקבלת את פניו שכל מי שנכנס פנימה, מאוד מרשים. זאת אומרת, אם אני לוקח בפינצטה, יש לי כותרת, זכורים לטוב. ועכשיו יש לי פירוט. יהיה זיכרונם לטוב כל אנשי הקהילה שעשו את הפסיפס. זה בעבר. עכשיו אני נותן מבט קדימה, אני כותב הכתובת, מבט קדימה, והמבט קדימה מבקש בקשה. מי שיודע, מי שיודע, דרך אגב, זה מה שכתוב שורה קודם על קי דה אלמה, מלך העולם. מי שיודע את שמותיהם של כל הגדולים והקטנים האלה, ושל בניהם ואנשי בתיהם, יכתוב אותם בספר חיים עם כל הצדיקים. וואו, לפני כמה חודשים הייתי פה, אמרנו כאן סליחות. זה היה מרגש בצורה בלתי רגילה, כי יכתוב אותם בספר החיים עם כל הצדיקים, זה רק בעשרת ימי תשובה. יכתוב אותם בספר חיים עם כל הצדיקים, אנחנו אומרים את זה בתפילה, רק, אומרים את זה כמה פעמים, אבל רק בעשרת ימי תשובה. עכשיו ברשותכם, אני רוצה כאן ככה להיכנס קצת לעומק של הכתובת. יכתוב אותם בספר חיים עם כל הצדיקים, זה אומר שמי שכתב את זה, הכיר את הפסוק בתהילים סמכתת. ימחו מספר חיים ועם צדיקים אל יכתבו. הגמרא כבר מביאה את הפסוק הזה והיא באה ואומרת, יש שם כמה דעות, באה ואומרת ימחו, זאת אומרת ימחקו מספר חיים, זה צלע אחד של הפסוק, ועם צדיקים אל יכתבו, זה אומר שמי כתוב בספר החיים? הצדיקים. אבל אם אני נכנס לפסוק, זה אומר שמי שכבר כתוב ימחה, ימחו מספר חיים, ומי שעוד לא כתוב ועם צדיקים אל יכתבו. על זה באה הגמרא ואומרת, מכאן שלושה ספרים נפתחים, אמר קרוס ודאי, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה, אחד של צדיקים גמורים, אחד של רשעים גמורים, אחד של בינוניים, בינוניים תלויים ועומדים עד יום כיפור וכולי, והוא מסתמך על הפסוק הזה, ימחו מספר זה רשעים, חיים, ספר חיים זה צדיקים, ואם צדיקים על יכתבו זה בינוניים שתלויים ועומדים. זאת הדרשה בגמרא, במדרש יש על אותו פסוק דרשה קצת שונה, ויש דרשה אחרת על פסוק אחר, אבל בסופו של דבר אנחנו מגיעים לשלושה ספרים. זאת אומרת רבותיי, לדעתי, מי שהתקין את הפסיפס הזה והכניס בו את הכתובת הזאת בכניסה לבית הכנסת, הכיר אחד את הפסוק הזה בתהילים, שניים את הדרשה שנאמרה 200 שנה קודם, 300 שנה קודם, רבי קרוס פדאי, איפה הוא, מה הוא, קודם הכיר את הדרשה הזאת, ולכן הוא קבע את זה כאן בכניסה לבית הכנסת. לדעתי המרתק יותר זה פסוק אחד קודם. פסוק אחד קודם אומר כך, תנה אבון על אבונם ואל יבואו בצדקתך. עכשיו אני קורא את שני הפסוקים יחד. תנה אבון על אבונם ואל יבואו בצדקתך, ימחו מספר חיים ועם צדיקים אל יכתבו. זאת אומרת, למי שיש אבונות תוסיף עליהם עוד אבון, ואז הם לא יבואו לצדקתך. מה זה צדקתך? ספר חיים שבו כתובים הצדיקים. זה אם אני קורא את הפשט. אומר התרגום לפסוק הזה, תנה אבון על אבונם ואל יבואו בצדקתך. תנה אבון על אבונם הוא מתרגל מילולית, ואל יבואו בצדקתך הוא כותב, ולא ידקון בעברית, ולא יזכו, ולא ידקון למעל לכנישתא דצדיקיא.
ולא יזכו להיכנס לבית הכנסת הצדיקים, ואל יבואו בצדקתך, התרגום לא מדבר על ספר חיים וצדיקים ומשהו כזה באוויר, אלא הוא מדבר על פרקטיקה, בית כנסת. זאת אומרת, מי שכתב כאן את הכתובת, וכתב את הכתובת פונה למי שנכנס בשונה משני האיתורים בשני הצדדים, בא ואומר, אני מכיר את הפסוק, ואת התרגום לפסוק, והתרגום אומר, חבר יקר, אם אתה, אל תיקחו את זה אישית, אם אתה רשע, אז הקדוש ברוך הוא יוסיף לך עוד חטא על חטאיך, ולא תזכה להיכנס פנימה, ולא ידכון למעל את משתד צדיקיה. ואחר כך אנחנו מגיעים לפסוק שמדבר על ספר חיים ועל הצדיקים. או בעברית פשוטה, רבותיי, אנחנו מדברים כאן על קהילה שיש לה כנראה מנהיג שבא ואומר, רבותיי, אנחנו לא מחלקים כיבודים לאנשים פרטיים. כל אחד שתורם וכולי, אנחנו אומרים לו תודה, אנחנו לוחצים לו את היד, אנחנו גם עושים אולי איזה קידוש, אבל אנחנו לא נותנים לו מקום בכתובת. בית הכנסת ההוא בנערן, תשע רבותיי, כתובות פרטיות. פלוני תרם כך, אשתו תרמה כך, ההוא תרם כך וכך. פה אין. רביה וזהוריה. מי שיודע את שמותיהם ושל בניהם ושל אנשי בתיהם, אין שמות פרטיים. תכף אנחנו נגיע לכתובת כאן, שלום על ישראל, אותו דבר. שלום על ישראל, עם ישראל, באופן כללי, זה בכלל שני חצאי פסוקים. שלום על ישראל, זה חצי פסוק שמופיע פעמיים, תכף אנחנו נגיע לזה, ואין כתובות פרטיות. אני חושב שאותו מנהיג קהילה בא ואומר, אתה נכנס לבית כנסת, אתה צריך להיות מהצדיקים. אם אתה רשע, תישאר בחוץ. איך אני יודע? מה התרגום לפסוק שלפני. אתה נכנס פנימה, ספר חיים עם כל הצדיקים, תרגום הפסוק שהזכרנו כאן קודם. זאת אומרת, אנחנו רואים רצפה פספס, אבנים דוממות, אבנים שותקות, שחזור, אבל בעיקרון אנחנו לא יודעים מי האנשים שהיו כאן, אנחנו לא מכירים אף אחד מהם. פתאום מתברר שיש כאן קהילה גדולה עם אנשים גדולים, עם עוצמה, לפחות עם איזה מנהיג שאני חושב נותן את הכיוון לכל הקהילה. בואו ניכנס עכשיו פנימה, נראה את שני האיתורים הפנימיים יותר. שני האיתורים הפנימיים יותר, כמובן האיתור הראשון שקופץ מיד מול העיניים הוא האיתור הזה של המנורה. של המנורה, עיגול, מדליון, גדול, יפה, גם המדליון הזה וגם הארון שתכף אנחנו רואים נמצאים בתוך משטח שיש בו איתורים גיאומטריים, שיש בהם צורה של אולי לבבות, אני לא בטוח, לא בטוח שהסימן הזה, שהוא עלה, אני לא יודע אם זה לב או לא לב, ואני לא יודע מה המשמעות של הצבעים השונים שלו, ואני גם לא יודע מה המשמעות של הכיוונים, הכיוונים של רוב על הדברים האלה, האיתורים האלה פונה לשם. יש לנו כאן כמה שהכיוון שלהם הוא דווקא כיוון הפוך. מה יש לנו כאן? יש לנו כאן מדליון, נמצא במרכז, מיד תופס את העין, מנורה, שבעה קנים, מעוגלים, קנה למעלה שמחזיק אותם, שלוש רגליים בבסיס, בצד אחד שופר קצת קטן, ובצד שני, אני מניח, כמו שהסבירו כבר רבים וטובים, שאנחנו מדברים על לולב, על לולב פרוץ. כי אם הלולב היה כשר כשר והיה סגור לגמרי, כמעט ולא היינו רואים אותו. כי היה לנו בסך הכל קו אחד של צבע אחד מקסימום, שני צבעים, שני טורים של אבנים, שני צבעים, ולא היינו רואים. פה פתחו לנו את זה כדי שיהיה לנו ברור שזה לולב. פתח סוגריים לגבי האיתור. אולי זה ערבה. ערבה, בסדר. לא, כי ערבה פתוחה. ערבה. אז מה הרווחנו בזה שזה ערבה? אנחנו מדברים דברים רציניים. לכן את האשוחים וזה אנחנו מורידים. כן, ערבה. אבל זה שאמרנו ערבה זה מה? ולמה ערבה, אם כבר, אם אתה כבר זורק אותי מהלולב, אז למה ערבה? זה סתם... אבל מכיוון שזה לא היחיד שיש לי,
ואני מכיר הרבה מאוד מדליונים כאלה, שיש מנורה באמצע, שופר בצד אחד, מחתה שאין לי פה, ויש לי לולב, אתרוג, ולפעמים אפילו לולב, אתרוג, ועוד אגד של הדסים, ערבות, ובולט עוד הדס אחד, בערבה אחת וכו', אז אני כן הולך לכיוון הזה שזה לולב, ואני בא ואני אומר, למה הלולב הזה לא כשר? כי התפקיד של הלולב הזה הוא לא לנטילת לולב. התפקיד של הלולב הזה הוא לבוא ולהגיד לי, אני האמן, ציירתי כאן מנורה, שופר ולולב. משהו קשר, לפי רבי יהודה. איך? נפרצו עליו קשר. נפרצו עליו קשר, דברי רבי יהודה. או שבאמת פעם היו, אז התקופה הנוצרית. תודה רבה לרב לוי יצחק, ומזל טוב לבר מצווה של הבן. בסדר. היית עושה לו פעמי על התורה? לענייננו. אני חושב שהמטרה של הציור הזה, האיתור הזה, לבוא ולהגיד, אנחנו מדברים כאן על בית כנסת, אנחנו מדברים על בית כנסת שהוא מעין מקדש מעט, במקדש ההוא הייתה מנורה, במקדש ההוא היו עוד סמלים כאלה ואחרים, הנה לקחנו את זה כמו בהרבה מאוד בתי כנסת אחרים. תרשו לי מילה אחת לגבי האיתור של הלולב הפרוץ. כשאנחנו באים ואנחנו מסתכלים על זה, אם אנחנו מכירים הרבה מאוד איתורים כאלה, אז ברור לנו שזה לולב, למרות שכאן אפשר להעלות כל מיני הצעות כפי שאלו. אני לוקח את זה כדי שנבין לכיוון קצת אחר. תנסו להיזכר כמה פעמים אתם זוכרים איתור בפסיפס, על בד, על נייר או משהו כזה, של יונה עם עלה של זית. ברוב המקרים יש איתור של יונה עם ענף, ואולי אפילו ענפים קטנים שבהם יש עלים. אבל אני, כשאני מסתכל על האיתור, ברור לי שהכוונה היא ליונה עם עלה אחד. אם הייתי מצייר יונה עם עלה אחד, העלה דומה מאוד למקור ולא הייתי רואה אותו. ולכן האמן שרצה להגיד לי יונה עם עלה של זית, צייר את זה בצורה שתהיה לי ברורה, למרות שהציור עצמו, אם אני מסביר אותו, תלוש לחלוטין, זה משהו אחר. ולכן אני חושב שזה כאן, הלולה. שלום על ישראל. שלום על ישראל, רבותיי, זה חלק משני פסוקים. שני הפסוקים האלה מופיעים בשירי המעלות. שנייה, אני אקרא לכם. תהילים קוף חף חת שיר המעלות, אשרי כל ירא אדוני ההולך בדרכיו, יגיע חפך כי תאכל אשריך וטוב לך, אשתך כגפן פוריה וירקתי ביתך, בניך כשתילי זיתים שסביב לשולחנך, הנה ככן יבורך גבר ירא אדוני, יברכך אדוני מציון וראה בטוב ירושלים כל ימי חייך, וראה בנים לבניך, שלום על ישראל. זה תהילים קוף כף חת, חצי פסוק. תהילים קוף כף ה', כמה פרקים קודם, שיר המעלות, הברותכים באדוני, כהר ציון לא ימות, לעולם ישב, ירושלים הרים סביב לה, ואדוני סביב לעמו, מעתה ועד עולם, כי לא ינוח שבט הרשע על גורל הצדיקים, למען לא ישלחו הצדיקים בעוולת הידיהם. שני הפסוקים האחרונים, היטיב האדוני לטובים ולישרים בליבותם, אם אכן אלו לבבות, אז יש לי פה קשר בין האיתור החיצוני, הסתמי, הגיאומטרי, אם תרצו, לבין הכתובת בפנים. הפסוק שאחרי זה, והמתים הכלכלותם, יוליכם אדוני את פועלי האבן, שלום על ישראל. שאלה מעניינת מתי שלום על ושלום אחר. קיצורו של דבר, זה מה שיש לנו כאן. זה קשור למפרד, הכניסיים, הטובים, הצדיקים, הרשעים, מה שמחבר עם זה. עוד פעם? אני חושב שהקשר הוא עמוק יותר ועוד לא פיצחתי אותו לחלוטין. פה הוא מדבר שלום על ישראל על כולה. אז לבוא ולחלק אני לא כך בטוח, אבל
הכל לשם. האיתור הבא, רבותיי, האיתור הבא הוא האיתור הזה, הגדול, והמאוד מאוד לא מרשים, אבל הנקודה היא, השאלה הגדולה היא קודם כל, מה יש לנו פה? ומעבר לשאלה מה, אז האם זה מתחבר למשהו, כן או לא בזה. אז מה שיש לנו כאן זה מסגרת מלבנית, בתוכה יש לנו כמה ריבועים, שאם תרצו נותנים לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, אולי, ייתכן מאוד שאנחנו מדברים על ארון, לארון הזה יש 4 רגליים, 1, 2, 3, 4, ו... איזשהו גגון מעוגל למעלה עליו. מה זה? אז התשובה הרגילה, התשובה הפשוטה, זה ארון קודש. ואני חושב שבאמת מדובר על ארון, רק השאלה היא איזה ארון. לדעתי הקטע המרתק הוא הקטע הבא. אני חושב שהארון הזה, קודם כל, בשונה מכל הארונות האחרים שאנחנו מכירים, כולל הארון בן הארן הסמוכה, הארון הזה עומד לבד. כל הארונות האחרים שאנחנו מכירים, לידם, משני הצדדים, יש לנו כל מיני דברים. שתי מנורות, שני עריות, שתי מנורות עם קנדילים כאלה ועוד כל מיני. הארון הזה עומד לבד. גם בית הכנסת בן הארן, הארון עומד לבד, אבל הוא בתוך מסגרת שמשני הצדדים שלו יש כל מיני דברים. אחד. שניים. לארון הזה יש רגליים, גם בן הארן יש לו רגליים, בשעה שלרוב בתי הכנסת כשמצויר איזשהו משהו שאנחנו חושבים שהוא ארון, יש לו בסיס מוצק ולפעמים מדרגות, קרוב לוודאי של אבן, עם עמוד בצד אחד, עמוד בצד שני, או אפילו שני עמודים בכל צד. זאת אומרת, אנחנו מדברים על ארון ענק, ארון גדול, מה הוא מסמל? לא יודע, יכול להיות שהוא מסמל את ארון הקודש שהיה כאן. ואז כמובן תשאלו, אם עומד פה ארון קודש והוא בדיוק הארון הזה, אז בשביל מה לצייר אותו? יכול להיות. שכמו שזה רומז למקדש, ואנחנו במקדש מעט, ואנחנו מדברים על המקדש, אולי זה מדבר על ארון הברית. לגבי אומנות, אנחנו מכירים ארון גדול ויפה, שמעליו יש להם שתי ציפורים. ברור ששתי הציפורים, הכוונה היא לקרובים. למרות שהציפורים הם ציפורים. אני לא יודע מה זה קרובים, ואני יודע שפה יש לי ציפורים. האם זה הכוונה? סימן שאלה. קיצור של דבר יש לי כאן, אבל אני חושב שכאן יש עוד שני דברים מדהימים. דבר אחד, ארבע רגליים. ארבע רגליים ייתכן מאוד שאנחנו מדברים על ארון שזז ממקום למקום. הוא לא עומד קבוע, אני לוקח אותו ממקום למקום, אין לו דברים בצדדים, ולכן הוא צריך ארבע רגליים. אבל ייתכן מאוד שארבע רגליים, רבותיי, הם לא ארבע רגליים בחזית שאנחנו רואים פה, אלא לארון היו שתי רגליים בחזית ושתי רגליים בעומק. איך אני מצייר את שתי הרגליים בעומק? אני מצייר אותם פה. איפה הארון הזה היה? אם הארון הזה או ארון כזה היה בתוך הנישה, פה יש בימה, אבל אמרנו יש כאן מעין אפסיס בחפירות שמצאו, יש שם נישה, הנישה הזאת היא עגולה והחלק העליון שלה הוא חצי כדור, או בלשון המקצועית קונחייה, ואנחנו מכירים קונחיות כאלה שארונות הקודש נתונים בתוכה. אם אני מסתכל כאן, אני מודע להבדלי הפרופורציות, אני מודע לעובדה שזה קטן והארון גדול יותר. אם אני מסתכל על זה בצורה כזאת, אני עולה קומה בהבנה של העניין. אנחנו מדברים על ארון, אנחנו מדברים על האמן שרצה להציג איזשהו ארון שנמצא עמוק בתוך איזושהי נישה ויש לו קונחייה למעלה. חברים, בואו נרים את הראש, נסתכל ימינה ושמאלה. אנחנו לא במרכז הגלובוס, אנחנו ביריחו. עם כל הכבוד ליריחו, אנחנו בפינה של המפה. נכון שזה מחבר מזרח מערב, אבל אם אני מדבר על אימפריות למינם, אז אנחנו נמצאים בצד. ובכל זאת אנחנו מדברים כאן על אמן שאולי בהוראת ראש הקהילה, שכבר עמדנו על טבעו, אנחנו מדברים כאן על אמן שמצייר איזשהו ארון ייחודי, אין לו בצדדים שום דבר, והארון הזה הוא בא ונותן לי את ממד העומק שבו. הוא נתון בתוך נישה, בתוך איזשהו מבנה שעומד בפני עצמו, אולי הנישה היא מאבן, הארון הוא ארון מעץ. יש לו שתי רגליים בחזית, ומה שאני רואה כאן בעיני הבשר שלי, לפני שהבנתי,
הוא שונה לחלוטין ממה שאנחנו מקבלים עכשיו, שתי הרגליים שבאמצע עם הרגליים שנמצאות עמוק עמוק בפנים. אם אני יוצר בנקודה הזאת, אני נכנס לבית הכנסת, הרוב, כפי שאמרנו, יתורים גיאומטריים כאלה שלך תדע מה הם אומרים, כתובת, בסדר, אבל אם אני מדבר על היתור, אז יש לי איתור של ארון, אבל הבולט ביותר, ושם שבית הכנסת וכו', זה המנורה. אבל אם אני מודד, רבותיי, את כל השטיח הזה, שהוא החשוב, כי כאן יש לי מעין פתיחה והמשך המבואה, והחלק החשוב. אם אני מודד את החלק החשוב הזה, אני מקבל שאמצע השטיח הזה נמצא באמצע הארון. זאת אומרת, הדבר החשוב כאן, מי שתכנן את זה, לא היה המנורה שתהיה באמצע והיא המובילה, אלא דווקא הארון. ופה עוד לא פיצחתי לגמרי. זאת אומרת, לדעתי, יש לנו בארון משמעות גדולה, משמעות חשובה מעל ומעבר למה שאנחנו מבינים. אני חושב שהמשמעות של הארון הזה היא אחרת, היא שונה, היא ייחודית מכל שאר הארונות שאנחנו מכירים, והיא עדיין מחכה לפתרונה. יש לי כמה הצעות בקנה, אבל אני אשמח לשמוע. אפשר לשאול שאלה? שאלה. שאלה. ואת מתקפלים. שתי שאלה. יש לי שאלה. יכול להיות שהארון הזה הוא בשלב ב' משום שכל היתורים חתוכים באמצע, בנו אותו, יצרו את הפסיפס יותר מאוחר מאשר... לא, לא, לא. מראש בנו את זה כך שהיתורים משתלבים. אבל הם חתוכים. כן, מראש בנו את זה חתוכים. שאלה, מתי היישוב היהודי ביריחו התחיל ומתי הוא יסתיים? מתי היישוב היהודי ביריחו התחיל ומתי הוא יסתיים? תראו, מתי הוא התחיל? אנחנו פותחים את התנ"ך, אנחנו רואים מה שאנחנו רואים, נקודות מאוד מעניינות. יריחו קיימת כעיר, מתי שהיא קיימת, היא לא יהודית, מגיעים הנה שני היהודים האלה, יהודי, אחד יהודי כי הוא היה משבט יהודה, אחד ישראלי כנראה, אנחנו מדברים על המרגלים, אבל אחרי זה אנחנו כמעט ולא שומעים על יריחו, ומאות שנים מאוחר יותר, יריחו נבנית בימי אחאב, דרך אגב היא לא נזכרת בין לבין, היא נזכרת פה ושם רק כשהיא דחויה או בשם עיר התמרים, עד שחיאל בית האלי בונה אותה, וכשהוא בונה אותה, אז אנחנו מדברים על יישוב, אני מעדיף לקרוא לו ישראלי, כי אני לא יודע בדיוק איזה שבט היה כאן, אבל אנחנו מדברים על יישוב שהיה כאן. אם אני קופץ לבית שני, לחצי השני של בית שני, מתוך 24 משמרות כהונה, מספרים לנו חז"ל, 12 משמרות כהונה היו כאן. זאת אומרת, אנחנו מדברים על עיר גדולה וחשובה. מה קורה בהתיישבות כאן? אנחנו מכירים את היישוב היהודי כאן בימי בית שני, אנחנו מכירים את בית הקברות שלו, אנחנו מכירים כל מיני סיפורים אצלנו ואצלם. וחורבן הבית. חורבן הבית מביא גם חורבן על יריחו, אבל העיר מתאוששת ומשתקמת. ואז אנחנו מגיעים לקטע שהוא מאוד מאוד מעניין. כשמגיעים הנה הנוצרים, כנראה כשהם מגיעים, הם אוסרים על יהודים לגור ביריחו. הם מאפשרים ליהודים לגור בנערן הסמוכה. אנחנו נגיע לשם לבית הכנסת, אבל הם לא נותנים ליהודים להגיע הנה. מתי כן היהודים חוזרים? היהודים חוזרים כשהמוסלמים כובשים את כל האזור. אנחנו מכירים קריאות של המוסלמים ליהודים לבוא ולעזור, ואנחנו מכירים לוח עם חילופי א' ב' בין א' ב' העברי לא' ב' הערבי מארמוני שם שהיה בתוכנית להגיע הנה, ופה אני חייב להזכיר את המדרש. ציווה השם ליעקב סביביו צריו במגילת איכה, והמדרש שם נותן צמדים של ערים, עיר נוכרית ולידה עיר עברית, כמין קסטרה לחיפה ועוד, ובין היתר כמין יריחו לנערן. זאת אומרת, יריחו היא העיר הנוכרית, הנוצרית קרוב לוודאי, שלא מאפשרת ליהודים שגרים בעיר הסמוכה בנערן לבוא אליה. ואז אם אנחנו לוקחים את הסכמה הזאת, אנחנו מקבלים שם חמישה צמדים כאלה נדמה לי, של ערים מפה לפה ולא... אתם עוזבים בערך? לא עוזבים, נשארים עד היום. כן, חברים, אנחנו מגיעים לאוטובוס. אני מבקש לסגור את החלונות. קודם כל את החלונות מתכת עם הצ'ופצ'יקים, ואחרי זה את החלונות חוכים. היישוב עצמו נגמר. אנחנו לא יודעים.
במלוכים או... לא, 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 הרבה קודם. הרבה קודם? לפני הצל הבנים או אין? כן. על רבות רק בסלחת מה זה? על רבות מהפכות רק במקום של הרב יושב? לא, גם פה זה גם הרב הזה, זה הרב וזה הרב זה צהל כן שלם היחידה שחרר אותי מזה לא, לא, תסתר את זה גם בפלטה אחרי לא, עכשיו מעין ואני חוזר אחר כך